בוקר טוב לכולם, סתום פרקש, בוקר טוב. יום ראשון בטקסס, אנחנו מנסים להתאושש מהג'טלג. הולכים לאכול במה שעה? שעה 20:11? אנחנו הולכים לאכול המבורגר ענק, ענק. אני לא אכלתי כלום מאז החביתה המגעילה של קונטיננטל איירליינס. זהו, אז אנחנו עכשיו באוטו, יוצאים מהחנייה. איירבג! מתן, אם אתה רואה את זה, אתה הומו שלא באת איתנו, אתה פשוט הומו. אם האבא חולה עליכם, מתני גם, מאור, חבל שאתה לא פה, חבל שאתה חתמת קבע. ניתן עכשיו את הבמה לפרקש לפני שאני אראה לכם קצת את טקסס. קחו. שלום, מעניינים? הכל בסדר? זה גם לאמא שלך, כן? גם לגילה, כולם. לכולם! אהלן! מה קורה? הכל בסדר, יופי. די. טוב, שלב ראשון, זה הכבישים היפים של טקסס. אני לא יודע מה אתם רואים, אבל זה נגיד הקמפוס שלנו מאחורי העצים. זה לא קמפוס, נועם. לא, זה איך קוראים לזה? קומפלקס. מה שהוא אמר, קומפלקס, משהו כזה. זה סוג של מדפסת. סוג של מדפסת, בדיוק. יש פה רכבת, בת זונה באורך קילומטר, היא עוברת כל פעם וצופרת כאילו אין מחר. יש מחר? תפסיק. לא לך. זהו, אז אנחנו נראה לכם עוד בהמשך. אנחנו כרגע בדרך למצוא איזה חתיכת סטייק או המבורגר, אני לא יודע, משהו שיבוא לי טוב בפה. ולא מה שאתם חושבים. יאללה ביי. חזרנו עכשיו מהארוחת בוקר במקום הזה, אני לא יודע אם אתם רואים. מזללה טיפוסית בארצות הברית. אתם לא מבינים, היא פשוט מייצרת כולסטרול בכמויות מטורפות. כרגע, אתם רואים את פרקש? לפני זה הוא היה חצי מזה. סתם הוא לא. מה הולך פרקש? לאן אנחנו הולכים עכשיו? רגע, שנייה. לא, ספר מה אכלת על ארוחת בוקר. לפני, תעלם למטה, לפני, אחרי. ספר מה אכלת על ארוחת בוקר. אכלתי חביתה מ3 ביצים עם נקניקיות בפנים. מה היה עוד בפנים? בייקון? בייקון. בצל? בצל, הרבה ירקות. שמן. המון שמן. לביבה? ולביבה בצד. ופנקק. פנקק, ושתיתי המון לימונדה. גמרתי עץ לימונים כרגע. אני הולך לנטוע אחד חדש. לאן אנחנו הולכים עכשיו? עכשיו נראה, נלך קניון הביתה. לא הביתה. למה הלכת לקניון, אחי? אני רוצה לבדוק סים וזה. טוב, אנחנו נראה, אנחנו נהיה איתכם בקשר. ביי חבר'ה. השנה הבאה שלנו Best Buy. הולכים לעשות משהו עם הפלאפון. פרקש, תגיד Best Buy. Best Buy. היי חבר'ה, תקשיבו, אתם לא מבינים. ה-Best Buy הזה. מתן, אתה רואה את זה? שתי המתנים, כן? אתם רואים את זה? אתם מתערפים. אתם לא מבינים בכלל. יצאנו משם, כאילו חסכנו, כן? אמרנו לא קונים. קנינו רק שקעים לחשמל ומשהו למחשב. הייתי חייב. מצטער אמא. זה מה שאני עושה כבר הרבה זמן. זה עלה רק $19. 19, נכון? וזה עם אחריות לכל החיים, שלא תגיד לי שאני לא... מה אני לא? לא יודע, יש לי ג'טלג מטורף, אני לא יודע מה יש לי, אני לא מרגיש כלום. אני רוצה לחזור הביתה, לא לבית, בית, לדירה. ולישון נראה לי. אני אראה לכם קצת מסביב. זה ה-Best Buy שם, זה גם פרקש. זה פרקש. הנה היה Best Buy. זה כביש I-10. אומרים שהוא חוצה את כל ארצות הברית. אומרים. פעם אמרו גם שהעולם שטוח. אמרו לא. אבל אמרו. זהו, אנחנו נוסעים עכשיו לקניון בשם איזה? ממוריאל? ממוריאל. לקנות סים קארד לטלפון, שיהיה לנו שיחות. אמא, זה $3 שיחות חינם כל היום. תראי איזה חסכוני הבן שלך, יא אללה. איזה חינוך הבאת לו. זהו, וביום שלא מדברים לא משלמים, אמא. לא משלמים כלום. אנחנו נדבר מממוריאל. יאללה ביי. וחברות, זה הבית שלנו, קומת קרקע, איפה שהמרפסת. זה הקמפוס, הקומפלקס, סליחה, למה קמפוס? אולי כי זה נראה כמו אחד, לא יודע. שם מאחורי הבניין הזה זה הבריכה. והנה פרקש באוטו. פרקש נוסע. אני אמור להיכנס איתו לאוטו, אני לא מבין אותו. היי, זה אני. הנה החום של האוטו. תלמיך רגע. שיר טוב אבל. מה אכפת לי? תלמיך. היי פרקש. היי. אנחנו הולכים עכשיו לקנות טלפון. מסתבר שאנחנו לא יכולים... רגע, אני אסובב את המצלמה. חכו שנייה, טוב? בינתיים תראו איזה נוף יפה
יפה, יואו. ככה, אני יותר מעניין. מסתבר שאי אפשר להכניס סים לטלפון שלנו. אי אפשר להכניס סים לטלפון. אי אפשר. ניסינו לפרוץ, זה עולה כסף. מי זאת רגע? איפה? וואו, יש שם מישהי, אבל יש לה ריחיים גדולות פרקש, אתם לא רואים אותה. לא משנה, לא משנה, תיזהר יש אותו. אי אפשר להכניס סים אחר לטלפון שלנו, אלא אם כן אנחנו פורצים אותו. ומשלמים על זה כסף. לפרוץ עליו לשלם כסף. אנחנו, ישראלים, לא רוצים לשלם כסף, סבביר עליהם. אנחנו הולכים לקנות טלפון עכשיו, שזה גם עולה כסף, אבל הרבה פחות. הרבה. וזה טוקמן, יענו, יש כסף, משלמים, מדברים, אין כסף, לא מדברים. זהו, אז אנחנו הולכים לשם, נדבר איתכם משם. זהו. אתם רוצים לראות עוד? זה עוד. זה עוד. עוד קמפוס. הרבה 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 קמפוס. תראו איזה אוטו. וואו, אחי, איזו הגבהה. יואו. טוב, יאללה חבר'ה. אהלן חבר'ה. אנחנו עכשיו בדרך לאסוף שתי בנות. סתם, זה לא כמו שזה נשמע. אנחנו מחזירים אותם מהקניון אחרי יום עבודה. והולכים למסיבת שבועות שהחברה מארגנת. שימו לב, אני לבוש לבן, הוא לבוש לבן מבולבל. עוד לא החליט מה קורה איתו. וזהו, תקשיב מתן, אתה חייב, אבל חייב לבוא לפה. חייב, וכמה שיותר מהר. וקנינו פלאפון. קנינו פלאפון? שניים. כל אחד ב$10. כלום כסף. מי גבר? אני. גם הוא. רגע? עכשיו הוא לא גבר. עכשיו הוא גבר. כשהמגן רוח נפתח, פרקש אומר. מגן שמש. אמא, אבא ושאר משפחות שמקשיבות, סיגל, עידו, דותן, סליחה. אני לא יודע מי עוד מקשיב, הסרט הזה יכול להגיע לכולם, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שאנחנו באמת התחלנו לעשות מלא שטויות. הג'טלג עוד לא עבר לי, אני עדיין עייף, וישנתי עכשיו שעה, לא מספיק. זהו, אני מתחיל לחפור, אז בינתיים ביי, אנחנו נתראה בהמשך. ביי! פרקש? ביי! חבר'ה, זה הסוף של הסרטון, אנחנו כבר צריכים לעלות אותו כדי שתראו אותו. שתי הכל דבר אחד להראות לכם. עשינו עכשיו קניות, קצת, לא הרבה אימא, חייבים לאכול. ולאכול בחוץ, א' זה שמן, כי הם שמנים כל האמריקאים האלה, ב' זה יקר. אז יש לי עוד דבר אחד להראות לכם. אני גם אראה לכם את הדירה. אז זה המטבח, זו הפסטה שפרקש מכין לנו עכשיו, זה לפני הרוטב. פרקש, תגיד שלום. שלום. מה קורה? מעניינים. דבש, איך אצלך? אחלה, מבשל. יופי. בוא תראה את הבשר. זה הבשר, בולונז למי שלא הבין. זה הבצל והשום. והנה הרוטב שפרקש הכין. קוראים לרוטב פרגו. אחלה רוטב. מצוין, מאלף. אני אומר לכם, תעשה, מאלף. טוב, אז זה המטבח כמו שהראיתי לכם. יש מדיח והוא עובד. זה החדר הראשון, עוד לא החלטנו של מי הוא, יש פה מיטה זוגית. זה החדר ארונות. נמשיך הלאה. שירותים, מקלחת, אמבטיה, כל הדברים האלה. כמה אור. איזה יופי. אנחנו ממשיכים. חוזרים לסלון. מרפסת בחוץ. אחלה נוף, חבר'ה. אחלה. איך קוראים לזה? לא קמפוס. איך זה פרקש? קומפלקס. כניסה לבית. למי שלא ראה. בית, היי בית. בית. זה הבית. מכונה, מייבש, דוד, הכל. ועכשיו לחדר שלי ושל פרקש, בינתיים עד שמתן יגיע. מתן, גם אתה שומע, נכון? איזה יופי. הנה המגהץ, אתה תגהץ. מתן, אתה תגהץ. ממש. אני מקווה שאתה יודע לגהץ בלי קמטים. יש פה עוד איזה חדר ארונות, לא חשוב. זה המיטות שלנו. פרקש עוד לא פרק את המזוודה שלו, הוא ידוע בבלגן. חדר ארונות, תראו, איזה יופי. אמא, את לימדת אותי פשוט להיות מסודר. בערך, פחות או יותר. אני פרקתי הכל, הוא לא. זה החלון של החדר, תראו איזה נוף, אני אומר לכם. זה כזה מעניין, נכון? ולשירותים שלנו, הנה, פה, עם הכל. אמא, ניקיתי את האסלה, חבל לך על הזמן. בדיוק כמו שלימדת אותי. זהו חברים, אז הסרטון, עכשיו אנחנו נערוך אותו ונשלח לכם אותו. וזהו, שיהיה לנו בהצלחה, אנחנו נדבר, אני בטוח. יאללה ביי, פרקש תגיד ביי. ביי חבר'ה, הסרטון הבא, טקסס 2 בדרך. אני מקווה שזה כבר יהיה עם ההומו. מתן, סליחה. הגדול. פשוט תלוי מתי הוא יגיע, כן. הגדול.
לא מתן שלי, מתן שלי נשמה. לא טולטול. פרקש, תעשה ביי? שלום.